או השקל שלי הוא כל כך איש מאוחד וצבעוני. אין ספק, דבר הראשון שעולה לך, הגאונות שלו, השכל שלו, הוא היה איש אשכולות. אתה מתאהב, אתה מתאהב בידע הזה, בביטחון הזה, הוא שווה אותך, אתה נופל שם, אי אפשר להסביר, יש את המשהו הזה, את הקריזמה הזאת, שלא בכל אחד יש אותה. הוא הגאון. כישרון ענק בכתיבה, כישרון ענק באומנות, ידע ענק בקולנוע, במוזיקה. מדובר באדם גדול ששילב רגישות אנושית, חריפות עסקית וידע רחב מאוד, מולטי דיסציפלינרי. בחור מבריק, אינטליגנטי בצורה בלתי רגילה, עם common sense, עם street wise, עם חוכמת רחוב כזו, ועם תחכום. הוא איש שיחה מרתק, הוא איש בעל אופקים, והכי חשוב, הוא איש בעל חוש הומור. היכולת שלו לצחוק על עצמו, מכיר את המגבלות שלו, האומניזם שלו והשכל החריף התלמודי שלו, יצרו דמות שקל מאוד היה להתאהב בה. החלום שלו היה שכל אנשים מסביבו יהיו מאושרים. הוא היה בן אדם ואהב בני אדם, ובני אדם אהבו אותו. ההורים באים מפולין. אבא עלה בזמן מלחמת השחרור והצטרף לצבא. אמא עלתה עוד לפני השואה. התחתנו בגיל מאוחר יחסית, ולכן ילדו אותי בגיל מאוחר, מעל גיל 30. אז זה לא היה כל כך מקובל. כשהייתי בן 7, מוישה נולד. סך הכל הסתדרנו לא רע. גרנו באותו חדר. לא היה מצב אז של שני ילדים, כל ילד בחדר. אבא עבד במוסך של הנמל, אמא הייתה עקרת בית. אמא שלו הייתה אישה קשה, אישה קשה מאוד, בגלל זה תמיד אמר שאני דומה לה. היא הייתה מאוד שאפתנית, היא הרי באה מפולין, לא היה להם כסף, היה חיים קשים, היא באה בגיל מאוד צעיר לבד, המשפחה שלה נשארה שם, ורובם נספו. בגיל 5 הגענו לבית שאנן, ואז הוא התחיל כבר לפרוח יותר, אבל הוא היה שובב ונחמד. חברים תמיד הלכו אחריו לכל מיני משחקי תעלומות, כי כבר בגיל מאוד צעיר הוא הוביל אנשים, הוביל ילדים. שקל ואני נפגשנו בכיתה א', ורצנו יחד בעצם מכיתה א' עד כיתה י"ב, 12 שנה. אני ושקל מכירים מכיתה א', ומאז בעצם עד סוף התיכון לא נפרדו דרכינו. הבית שלו תמיד היה מפגש בדרך ל, בדרך מ, היה מין מוקד כזה של כמה חברים, לא רק שלי. גדלנו באותו רחוב במרחק של 15 מטר אווירי. ושקל כבר אז התבלט, כי הוא תמיד היה ילד חריזמטי וילד מאוד חברתי. בכיתה ז' נתנו לנו בחופש הגדול לנסוע לבד לאילת. אז גרנו באכסניית הנוער, טיילנו בכל המקומות היפים, וכמובן שממקום למקום התנייננו בטרמפים. ואני זוכר שנסענו יום אחד לאי אלמוגים, והדרך לנסות לתפוס טרמפ זה ששקל שוכב על הארץ כמת, ואני מנסה לעצור את המכוניות ולהראות שיש פה מישהו שצריך עזרה. האמת שזה די עזר, די עצרו לנו ודי חייכו ולקחו אותנו לאן שאנחנו צריכים. כינינו אותו שקליז. הוא היה המאסטר של הכינויים, בעיקר לבנות במחזור. הוא המציא לכל אחת שם. הוא היה מבריק, הוא היה לו שליפות, הוא היה עונה. הוא ידע להתחכם, הוא היה, ידע לספר בדיחה, ידע להצחיק. הם החברים הצמודים אולי להמשך. במהלך חייו הצעירים בשכונה עד הצבא,
אנחנו מדברים בעצם שכולם היו החברים שלו. הוא היה המקובל בכיתה כזה, כולם, שכולם אהבו. היה סיפור אחד שהוא גרם לכל הכיתה כשהמורה הסתובב, אז המורה הסתובב חזרה וכולם היו מתחתונים למטה. עם התחת החוצה. כל מיני סיפורים כאלה. הוא היה ממש מתעלל במורים, אבל המורים אהבו אותו גם כי הוא היה גאון. הוא כל הזמן היה בענייני השייה, אבל בגלל שהוא היה נורא חכם, הציונים תמיד הצילו אותו. כילד פשוט היה תלמיד מצוין, ושם זה היה כאילו ברור. והחיים החברתיים היו חיים של הרבה הרבה צחוק ומתיחות ובדיחות והומור. פעם היה להם קטע שהם החליטו נורא להציק למורה, הם עשו... לקחו את כל השולחנות והכיסאות של הכיתה, ופשוט עשו אותם בהרמה, עשו אר של דברים, מורה, והם התחבו, והמורה הבאה ראתה את זה. הלכה לקרוא למנהל, תראו איזה בלגן עשו. הם בינתיים מהר, סידרו איזה ככה שיראה כאילו הכל בסדר, וכאילו המורה, חשב שהמורה אחר כך כאילו חולת נפש. שנות התיכון היו גם שנים שהיו המון, מטבע הדברים, המון ענייני בנות. חברות, ופה היינו נפגשים להתמזמז בבית הזה, ונפגשים להתמזמז בבית ההוא. היה המון סביב העניין של המסיבות, הוא היה רקדן מצוין דרך אגב. הוא נורא אהב לרקוד, היה לו המון צ'ארם, המון קסם. בהתחלה הייתה ועדה מסדרת, סידרנו את החברויות בוועדה, קבענו מי יהיה חבר של מי, והיו תחלופות, היו סבבים, אבל היה נאהב מגיל מאוד צעיר, כמעט תמיד היו חברות. שקל, אריאל ואני היינו חברי תנועת נוער המחנות העולים, שזה היה תנועת הנוער הפעילה והבולטת ביותר בשכונה, ובאותה תקופה בתנועה, בכיתה ח' ת' י', היינו חבר השופטים והיינו אימת התנועה. לא ששפטנו מישהו ולא שעשינו משפטים למישהו, אבל היינו שלושה מאוד מאוד דומיננטיים. ושקל פרש והלך לצבא רגיל, וזאת הייתה הפתעה מאוד מאוד גדולה בשבילי. כשאנחנו כולנו הלכנו לגרעין נחל, רוב החבר'ה הקרובים, הוא לא רצה לשמוע מזה, כי זה היה יותר מדי קבוצה בשבילו. הוא היה מאוד אינדיבידואליסט. עקב המגבלות הוא מגויס לתפקיד בבסיס חיל אוויר בצריפין. היה לו בעיות שמיעה נורא קשות, הוא היה כזה חצי חירש. הוא התגייס בתור ג'ובניק הצבא. ממה שאני מכיר ויודע, הוא סבל, הוא ממש שנא את הצבא. אני רואה אותו בצבא פעם ראשונה. אני לא ממש נורא מתרשמת. הוא מגיע די מדוכא. הפרופיל שלו לא גבוה. הייתי לקראת שחרור, ומאוד התיידדנו. בדיעבד הוא סיפר שזה מאוד הביא הרבה אור לחייו באותה תקופה, כי היה לו מאוד קשה. הם בהתחלה יוצאים, היא לא כל כך מתייחסת אליו, כי היא כבר סמלת נדמה לי בבסיס, והוא כולה פס אחד טוראי. בשלב מסוים הוא ממש התחיל לחזר אחריי, ולא מצא חן בעיניי, והיה צעיר ממני בשנה, אז אמרתי לו, חבל, אל תתאמץ. לא יצא מזה כלום. אז הוא אמר, לא, תתפלי לשמוע, לא רק שיצא מזה משהו, את גם תהיה אשתי. ככה אמר הבחור. הוא כתב לי המון שירים מדהימים. הוא התחיל ממש לשבוט את ליבי בשירים האלה, כי הם לא היו תמיד שירי אהבה, הם היו שירים מאוד פילוסופיים, ממש שירה, ממש מילים גבוהות, ממש פתאום הבנתי שיש פה משהו. ולקראת השירו הוא אמר לי, אני אחר כך לא אלחץ עלייך יותר, כי הוא מאוד לחץ שאני אהיה זוג. לא אלחץ יותר, אחרי שניפגש, כשאת משתחררת, את תחליטי מה מתאים לך ומה לא. השתחררתי ביום שישי, וביום שני, אחר הצהריים, נפגשנו, ומאז הפכנו לזוג. ההורים שלי גם כן מאוד גילו אותו, אחרי שבהתחלה לא הבינו מי זה ומה זה, אבל אחר כך אמא שלי והוא באמת נעשו חברים טובים, הוא עבר לגור אצלי עם שניהם בלילות לא היו ישנים טוב, היו יושבים שניהם על סיגריה במסדרון בבית, בפינת אוכל, מעשנים, מדברים, ואז פשוט החלטנו שאנחנו מתחתנים, והייתה התרגשות מאוד גדולה, ומשם באמת עברנו לרעננה. הם התחתנו כזה בצורה הכי קטנה ולא בומבסית בעולם, אני עושה את זה באולמי תכלת, נראה לי זה ברחוב שיינקין בתל אביב, אחר כך, אני יודע שאחר כך לימים זה הפך להיות מקדונלד. תמיד היינו עוברים שם במקדונלד, אז אמא עושה פה, פה אני ואבא התחתנו, זה היה נורא מצחיק. אנחנו שנינו לומדים באוניברסיטה, עבדתי גם באוניברסיטה.
אז קיבלנו שכר לימוד חינם לשנינו. אמא, אמרנו כבר, פולניה, פושרית, אני יודע שהיא לחצה עליו ללמוד. ללמוד משפטים, כי משפטים זה פרנסה. אתה לא הולך ללמוד סתם, אתה הולך ללמוד משהו שייתן לך פרנסה אחרי זה. זה החינוך בבית. היא תמיד אמרה, אתה נועדת למשהו לגדול, אתה נועדת להיות אדם גדול, ואתה הולך להצליח, ופשוט דחפה אותו ודחפה אותו ודחפה אותו. הוא לא היה לו שום קשרים, אז הוא מצא סטאז' אצל משרד מאוד קטן, אצל איזה עורך דין ברחוב יהודה הלוי, כשהבחור שם, עורך הדין שם, אומר לו בשלב מסוים, תשמע, אתה גדול עליי. זה, אין לך מה לחפש כאן, אתה צריך ללכת למקום קצת גדול יותר. זה, הוא ראה שהוא אוכל אותו בלי מלח, לא מתאים למשרד כזה קטן. ואחרי זה הוא עבר כעוזר במשרד של שין הורוביץ, מה שנקרא גולדנברג, והוא התחיל לעבוד כעוזר של החיים מחלקת מיסוי שם. ילד! כלום! התחיל במשרד הכי גדול במדינת ישראל, כאילו. אמנון גולדנברג הוא המנהל של האוח הכי הגדול שם במשרד, ומתחיל לעשות לשקל הרבה כבוד, כאילו, הוא לומד להכיר מי הוא. עוד כשהוא היה מתמחה בשין הורוביץ, הייתי מבקר אותו שם בלילות, היה נשאר שם עד מאוחר בלילות, וראיתי את הצעדים שהוא עושה ואיך שהוא מתקדם. היה לי ברור לאורך כל הדרך שהוא הולך ומצליח, עולה כמטאור. הוא עובד יום בלילה ואין שבתות ואין לזה, והוא הבין שהוא משתגע. אז הוא אמר, אני אלך לעבוד במקום יותר מסודר, שיהיה לי רכב, שיהיה משכורת מסודרת, שיהיה שעות, יהיה יום בלילה, ויהיה יותר פשוט. הוא עבד אז בדיסקונט עבר לדיסקונט השקעות, שהיה מקום מאוד מבוקש, זו הייתה הצלחה לעבוד שם. בינתיים נולדה לירון, לשמחתנו הרבה, אבל הוא עוד היה מאוד מאוד שקוע בקטע שהוא מנסה להגשים את עצמו ולממש את עצמו, אז הוא לא מצא את עצמו יותר מדי בבית ויותר מדי עם לירון. כשהייתי בת 6, אז טסתי עם אבא לבד לדיסני, ותמיד הוא עדיין אמר שזה הטיול הכי טוב שהיה לו בחיים, זה היה רק אני והוא. כשטסנו, אז הייתי חולה במטוס, אני זוכרת את זה, קטי, וננעלתי בשירותים והכל. אחרי כל המחלה במטוס, הייתי ממש חולה במלון. ואבא, הוא היה כאילו סימפטי ועזר וזה, אבל הוא גם צילם אותי שאני במיטה ככה. ילדה בת 6, אבל זה היה טיול מאוד כיף. מוישלה הולך לפתוח משרד עצמאי. מה יהיה לו? האם הוא יהיה לו מה לאכול? יש כבר ילדים בבית, כבר נשוי. אמא שלנו דואגת, אבל הדאגה הזאת מהר מאוד נעלמת, כי רואים שהוא מתחיל להביא פרנסה, והוא מסתדר, וזה הולך בסדר. ולא חששתי מהרגע הזה שהוא אמר שהוא הולך לפתוח משרד, זה היה נראה מאוד טבעי. זה התבקש. לי היה ברור תמיד שבסוף זה יהיה שקל ושוט, כאילו, היה לי תמיד ברור. הוא עבד כמו משוגע. זה מקצוע שאם אתה רוצה להגיע לרמות של שקל, זה דורש, בטח בתחילת הדרך, ימי עבודה של 14-15 שעות ביום. זה היה מטורף השנים הראשונות שלו. הוא ממש שקע. הוא שקע בעבודה שלו, שקע בצורך בהגשמה העצמית הזאת, ולגמרי נסחף למקום המקצועי הזה. באותה תקופה, כמות ישיבות מטורפת, זה יכול להיות 4-5-6 ישיבות מקצועיות, ולמעשה אני פותח את הבוקר איתו ומסיים גם את הלילה איתו. אנחנו הרבה פעמים הימים נמשכו לתוך 8, 9, 10, 11 בלילה. אני זוכר הרבה מאוד פעמים שהיו מוזמינים גם אוכל למשרד. כל המשרד פה היה כולו מלא באורחי דין ומתמחים ועובדים, ובאמת היה אינטנסיביות מאוד מאוד גדולה. אני די לומדת לחיות את החיים שלי די לבד. בינתיים גם יש המון פיצוי כלכלי וכסף מתחיל לזרום ועוברים לבית יותר גדול. הוכח להיות שבתור ילדים צעירים, אבא קצת פחות היה בבית ופחות היה מעורב. הוא לא היה שם הרבה, כשהיינו ילדים. לי היו הרבה התנגחויות איתו. אני חושב, הוא תמיד אמר שזה בגלל שאני מאוד דומה לו. הוא תמיד אמר שזה בגלל שאני מאוד דומה לאמא שלו. אז היו הרבה מריבות על שיעורי בית, על דברים כאילו טיפשיים, שכילדה זה היה קשה לי מאוד. הוא מאוד בז לבורות, הוא שנא בורות. אז לא רציתי לצאת בור לידו, לא רציתי לצאת טיפש. תמיד פחדתי לאכזב אותו, כי
הוא לא מבין שהוא משכמו ומעלה והוא גאון ברמה היסטרית שאנחנו לא הרשנו את זה, הילדים. אני הרצתי אותו מגיל צעיר, אבל אני לא חושבת שזה היה בגלל שהוא הצליח. הרצתי אותו כי הוא אבא שלי.